ברוכים הבאים לעיר שאין עוד כמוה בעולם, צפת. אנו שמחים לארח ולחגוג איתכם את הקיץ הצפתי. בקיץ הצפתי אנו חוגגים את ששת ימי הפליאה. אאחל לכולם הנאה ענקית מחגיגות של צלילים ושירים. שלושה ימים של פסטיבל הלדינו ושלושה ימים של פסטיבל הקלייזמרים. שישה ימים המחברים מזרח ומערב באהבה ובשמחה פשוטה ותמימה. שישה ימים של הרמוניה תרבותית כאן בצפת, בירת הגליל. עכשיו, בזמן פסטיבל הקלייזמרים, אנו מזמינים אתכם להתרווח, לנשום וליהנות מהאומנים המופיעים על במות העיר ומהאווירה הצפתית המיוחדת כל כך בימים אלו. בשלושת ימי פסטיבל הקלייזמרים יש הרגשה מיוחדת של קרבה תרבותית, נעימות חברתית והרבה סיפורים מהחוויות של כולנו. הרוח המיוחדת הזאת עוברת דרך שירה, תנועה, ריקוד, ניגונים, מוזיקה, שיח ועוד ועוד. מאחורי כל אלה יש אנשים, נשמות טהורות, המבקשות להעניק לכולנו חוויה של אחדות אמיתית. אתם מוזמנים לקום עם הזריחה ולצאת למעיינות ולבוסטנים בפארק עמק התכלת, לרכיבת סוסים בערי הגליל באוויר הפתוח, לעלות למצודת ביריה ולהשקיף על הצפון הרחב. זה הזמן להזמין את מורי הדרך המקומיים ולטייל בסמטאות העיר העתיקה, לעלות לתצפית בראש ההר ולרדת לצפת התחתונה למנהרות העתיקות. בדרך בין הסמטאות, לקחת נשימה עמוקה, לחוות ולהתרגש מהגלריות המגוונות והצבעוניות, ולהכיר את האנשים העומדים מאחורי האומנות והעשייה. כולם מוזמנים ליהנות מהקולינריה הצפתית, מהעושר התרבותי היוצא דרך הטעמים והריחות הנישאים באווירה של צפת. לאוהבי האקסטרים, פארק הנינג'ה החדש פתוח עבורכם, והבריכה פתוחה להתרעננות קלה. משפחות המבקשות ליהנות עם הילדים מוזמנות לפארק המשפחות ולגן האם. עכשיו נפתחו, ממש הכל חדש. למבקשים להתחבר לעומקה של היהדות העתיקה, מוזמנים לבית הקברות העתיק בצפת, לטבול ולהתפלל לשלומה של ישראל. צפת שמחה לארח אתכם ומאחלת לכם חופשת קיץ נעימה ועדינה, מלאה בתללי שמחה ואהבה עילאה.